שלום לדוקטור מיכאל שראל, לשעבר הכלכלן הראשי באוצר וראש פורום קהלת לכלכלה. למה? לשרה שקד, סליחה, דוקטור שראל, לשרה שקד יש 6 עד 12, לא? לא, היא אמרה שלא. אה, היא אמרה שלא. זה מה שאמרה ברעיון. צריך להקשיב יותר. עליך זה משפיע? יש לך ילד בן 6 עד 12? לא, כבר לא. אכלת אותה. אני חושב שזה הכל קנוניה. תגיד, זה לא בעייתי שהם עוזרים למישהו שיש לו ילדים מגיני 6 עד 12, אבל לא נותנים סיוע לילדים מ-0 עד 6 באותה חבילה. לא, אני חושב ש-0 עד 6 מקבלים כבר היום הרבה מאוד נקודות זיכוי, אפילו הרבה יותר ממה שמציעים עכשיו ל-6 עד 12. אז בעצם מה שעושים, מרחיבים את התמיכה של נקודות זיכוי, שזה בעצם הקלה במס הכנסה, גם מעבר לגיל 6, מה שהיה עד עכשיו. זאת אומרת, עד עכשיו היה עד גיל 6 גם האב, גם האם, והאם אפילו קיבלה כמה נקודות זיכוי וגם האב, ועכשיו מרחיבים את זה גם עד לגיל 12, שזה צעד משמעותי שם, אותו בערך 2 מיליארד שקל. כן. זה לא... יש איזה זמזום על הקו שלך, איזה השראה, אם אתה עומד ליד איזה מכשיר, לא יודע מה, או פגסוס, או איזה מכשיר אחר שיש לו קרינה, אז תשים לב, כי יש איזה השראה. אתה חושב שזה התוכנית שהציג אתמול שר האוצר יחד עם שרת הכלכלה ברביבאי וראש הממשלה בנט היא תוכנית טובה? או שזה מין אקמול קטן, אקמול קטן למישהו שחולה ממחלה ממארת? ממש לא, ממש לא. אני חושב שהמחלה היא לא ממארת, אני חושב שיש הגזמות בעניין הזה. אנחנו לא במשבר עמוק מקרו-כלכלי, אנחנו לא ב-2002, ואנחנו לא ב-2008, ואנחנו גם לא ב-2020. ההבטלה היום היא נמוכה, עשה כל הצמיחה במשק טובה, השכר עולה. אז הציבור סתם בחיין? המחירים עולים, אבל עשה כל האינפלציה, לפחות עד דצמבר, הייתה 2.7%. פחות מ3%. אז יכול להיות שיתעלה קצת יותר בינואר, אבל אנחנו מדברים עדיין על סדר גודל של 3%. אז אם אין בעיה, למה היה צריך להציג פתרונות? אני חושב שבאמת היה גל של עליות מחירים שנעבו לא בגלל גורמים מקומיים, אלא בעיקר בגלל גורמים בינלאומיים, למשל מחיר הנפט, מחיר הפחם, אז מחיר החשמל, מחיר התובלה וכו'. אז מה אתה אומר, האזרחים הם בכיינים? המצב טוב, האזרחים קצת מתבכיינים? אני חושב שהמחירים בארץ גבוהים, בחלקם בגלל המדיניות של הממשלה והחוקים. והממשלה צריכה לפחות לוודא שהיא לא תורמת לעליית המחירים הזאת ולמחירים הגבוהים. והאם נכון לומר שמה שהוצג אתמול דוקטור שראל בכלל לא יועיל להפחתת יוקר המחיה? חלק גדול ממה שהוצג אתמול זה הקלה בנטל המס למשפחות במעמד הביניים, נגיד, מבחינת ההכנסות. בלי הבחנה, כן. גבוה, עם ילדים. אז להם זה בוודאי שזה מאוד יעזור. אבל מה שעוד יעזור, למשל, זה הפחתת המכסים, שזה צעד מאוד חשוב ומאוד אמיץ. יש הרבה מאוד בעלי עניין שמתנגדים להפחתת המכסים. סתם לדוגמה, למשל, שמן זית. השמן זית מיובא בישראל וגם מיוצר בישראל, אבל אין תחרות באמת הוגנת, מכיוון שמטילים מכס גבוה על שמן הזית, על מנת לעזור ליצרנים המקומיים, אבל זה מטיל מחירים מאוד גבוהים על הצרכן. אבל גם הפחתת המכסים לא מבטיחה שההפחתה הזאת תורגש בכיס, תתגלגל לצרכן, נכון? זה הרשתות יקבעו והיבואנים יקבעו. כן, כמעט תמיד כשמפחיתים מס, חלק גדול ממנו בסופו של דבר מתגלגל לצרכן, לא כולו, כי יש הרבה גורמים בדרך, אבל רוב הפחתת המס בסופו של דבר מתגלגלת לצרכן. אגב, מאיפה הכסף לתוכנית? מישהו התייחס לשאלה הזאת? כן, אני חושב שהאומרים את זה. עולה 4.4 מיליארד שקלים. נכון. אז לא מדגישים את זה, אבל בעצם נוצר מצב שההכנסות ממסים הרבה יותר גבוהות ממה שצפו אפילו לפני כמה חודשים. זאת אומרת, כשהגישו לכנסת את התקציב לשנת 2022, אז ציפו להכנסות ממסים בגובה מסוים, ובפועל הכנסות ממסים היום נראות הרבה יותר טובות. למה הן נראות הרבה יותר טובות? בעיקר בגלל שני גורמים. אחד זה ההייטק. יש הרבה מאוד השקעות בהייטק, מחירה של חברות, מזכורות גבוהות, שאנשים משלמים הרבה מאוד מיסים, גם העובדים, גם החברות. והדבר השני זה הנדלן. הנדלן נמצא בפעילות מאוד, מאוד חזקה. יש רווחים גם לחברות וגם... אז אולי אפילו התקמצנו עלינו אתמול? אולי אפשר אפילו לתת יותר? גם להפחית את הגירעון זה מאוד חשוב, אז בגלל העודף הזה בהכנסות ממסים יחזית לתחזית,
יכלו לתת לנו את הסוכריה הזאת מבלי לחזוק מיד הגירעון. אני חושב שזה כנראה דבר נכון, אבל גם לא מזיק. אני מאוד שמח שלא ננקטו צעדים שהיו עלולים להיות הרבה יותר מזיקים והרבה יותר גרועים, כמו דיברו על, בשלב מסוים על פיקוח מחירים, דיברו על, על סבסוד החשמל או הדלק. לא, הדברים האלה לא קרה. מה אם נניח צעד כמו הפחתת מע"מ? הפחתת מע"מ זה עולה המון המון כסף, ומבחינת צמיחה זה לא תורם הרבה לצמיחה. אני בעד הפחתת מע"מ, כמובן, אני באופן כללי בעד הפחתת מיסים, אבל אני חושב שלפני המע"מ הייתי מפחית את מס ההכנסה, בעיקר ברמות הגבוהות יותר, דווקא, למרות שזה לא פופולרי, למה? פופוליסטי, אבל דווקא הרמות הגבוהות יותר של בעלי הכנסות הגבוהות יותר משלמים בישראל משהו לי מאוד מאוד גבוה, גם יחסית לעבר. כל המסים בישראל ירדו חוץ ממש. אז למה להפחית כדי לעודד... לעודד יותר השקעה בהון אנושי, לעודד יותר מאמץ, יותר עבודה, וגם, בסופו של דבר, גם הגירה. אם מהנדס הייטק יכול לעבוד בהרצליה ויכול לעבוד בקליפורניה, אז בסופו של דבר, אחרי כל שאר הדברים שהם מאוד חשובים ובוודאי משפיעים על ההחלטה שלו, גם המס השולי הוא משפיע. אוקיי, בוא נדבר רגע על פורום קהלת שאתה... רק שנייה, אני רק רוצה לשאול, כי הזכרת קודם, מה שהתוכנית בכלל לא נוגעת אליו, אפילו לא ברמז, זה מחירי הדיור. האם אפשר לטפל במצוקה של הישראלים בלי לגעת בנושא הכל כך עקרוני וכאוב הזה? יש הרבה דברים שהממשלה יכולה לעשות על מנת להפחית את מחירי הדירות. שוב, אני מדבר על דירות, לא דיור. לפעמים מתבלבלים ואומרים דיור, אבל הכוונה באמת לדירות. כי יש הבדל גדול בין שכר הדירה. בין שכירות לרכישה. בצורה מתונה, כן, בדיוק. הדירות שהנדלן למגורים, כן, הדירות, לא השכירות. אז לגבי הדירות, באמת יש הרבה דברים שהממשלה יכולה לעשות, כמו טיפול ברשות מקרקעי ישראל, בקטע של התכנון, בקטע של השיווק, בקטע של אישורי הבנייה, ובעיקר... אבל לא אפס מע"מ, נכון? כי על זה נגיד אתה התפטרת ב-2014. אבל זהו. לצערי, כל מה שהממשלה עשתה, לא רק ב-2014, אלא בכלל בעשור האחרון, כדי להפחית את מחירי הדירות, היו צעדים לכיוון הלא נכון. כן, מה המפס למזלי או לשמחתי הרבה לא התרחש, אבל... גם מה שככה עושה? מחיר משתכן ומחיר מטרה. כל הדברים האלה הם לא באמת פתרונות, והם רק מגדילים את העיוותים, ובסופו של דבר גורמים לביקושי יתר ולעלייה נוספת במחירי הדירות. כן, אבל אתה... בוא נאמר גם מילה על פורום קהלת, ממש לסיום. הפורום שאתה עומד בראשו, אחד ממקימיו, הוא פורום שהרוח שלו היא רוח קצת ליברטיאנית, נכון? כלומר, שהממשלה לא תתערב. כן, אני חושב שזאת ההגדרה שהדביקו לפורום קהלת לכלכלה בחלק מאמצעי התקשורת היא לחלוטין לא נכונה. אני אישית סבור שלממשלה יש תפקיד מאוד חשוב בהקטנת אי שוויון בהזדמנויות, גם בהקטנת אי שוויון בתוצאות. היא צריכה לספק מוצרים ציבוריים באיכות טובה ובצורה יעילה. יש הרבה תפקידים לממשלה במשק. התווית הליברטריאניתיות בקהל הפורום זה בגלל בעלי עניין בחלק מאמצעי התקשורת. לא צריך להתייחס לזה יותר מדי ברצינות. אז אתה אומר, הממשלה צריכה להתערב, אבל פשוט הכיוונים שאתה מציעים הם כיוונים יותר שמרניים. היא צריכה להתערב תוך כדי כך שהיא שמה לב לצורת ההתערבות, היא לא מייצרת עיוותים גדולים מדי, והיא לא מייצרת תמריצים גרועים לאנשים לא לעבוד או לא להתערב. כן, אבל שאלנו פה את הילד שקד לפני כן, ואתה אחד מהאנשים שקרובים אליה וגם לבנט, הם באו לממשלה, יש ראש ממשלה ושרת פנים, הם לא מקדמים בדיוק את התוכנית הכלכלית, את תוכנית סינגפור האמיתית הכלכלית של הורדה גדולה במיסים, כמו שאתה אומר שצריך לעשות, אתה קצת מאוכזב מהם? א', הרבה מאוד נבחרי ציבור וחברי כנסת וגם בדרגים המקצועיים במשרדי הממשלה מתייעצים איתנו. זה לא שאנחנו עובדים עם נבחר ציבור כזה או אחר באופן בלעדי. הרבה מאוד אנשים מתייעצים איתנו ואנחנו רואים לכולם את הניתוח שאנחנו רואים אותו כנכון. שמבחינת התוכנית, אל תשכח, זה ממשלה שמכילה גם את מרץ וגם את העבודה וגם את ימינה והרבה מאוד מפלגות. אז יש יתרונות וחסרונות לממשלה רחבה כזאת. דוקטור מיכאל שראל, לשעבר הכלכלן הראשי באוצר וראש פורום קהלת הכלכלה, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה. תודה לכם. אוקיי, דיברנו כלכלה, נכון? בוא נדבר חינוך.